בגללך. נכון שאתה סגרת את העניין אחרי שבוע, אבל מה עם השבוע הזה? הוא אמר לו, לכן אתה ממתין פה, לא חס וחלילה גיהנום, כן, לא, עשית מעשה טוב, אבל תחכה פה שבוע. שבוע הם חיכו לך, שבוע אתה תחכה להיכנס בגן עדן. הוא אומר, ואז הוא פרץ בבכי יללות. הוא אומר, אין לכם מושג, איזה צער זה. לראות את הגן עדן ולהיות תקוע שם שבוע בחוץ. אתה כבר רואה, אתה נכנס. אבל מייבשים אותי שבוע בחוץ, למה? כי לא הייתי כל כך רגיש לשלום בית, לא שלי, של מישהו זר. ועשיתי מעשה טוב בסופו של דבר. אבל בשמיים מקפידים על העניינים הללו של שלום בית. זה אחד מהדברים החשובים מאוד. עכשיו, לא מזמן נפטר הרב שטיינמן. אני זכיתי להיות איתו ביציאת נשמה. אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם שעברה. זכיתי להיות איתו ביציאת נשמה, לא יודע באיזה זכות הקדוש ברוך הוא גלגל אותי לבית חולים בשבע וחצי בבוקר שהוא נפטר, לא היו שם הרבה. פתאום התדרדר. היו איזה 15 איש ביחד איתו, זכיתי להיות איתו ביציאת נשמה. הוא לפני כמה שנים טס לארצות הברית. שהוא עבר בשערים, בשדה תעופה, השערים המגנטיים, אז פתאום השער התחיל צפצף. למה? היו לו פלטינות בירך. כמה ברגים, כמה ברזלים, נשברה לו הירך לפני 20 שנה, ושמו לו שם ברגים. אז זה צפצף, טוב בסדר, מעבירים את זה, זה לא הסיפור. אבל כשהוא יצא משם, הוא אמר, איי, איי, איי. אמרו לו, מה קרה כבוד הרב? הוא אמר, מה יקרה שנגיע למעלה לשמיים לגן עדן, ואתה בא להיכנס, ופתאום יש לך איזה עבירה, זה מצפצף, לא יתנו לך להיכנס. הוא אומר, כמה אני צריך לנקות את עצמי פה בעולם הזה? שלא היו לי עבירות או דברים, אם טעיתי, אפשר לחזור על זה בתשובה. עכשיו, אם אתה חי, אתה יכול להתחרט. אם אני לא אתחרט על זה חלילה, אני אגיע עם זה למעלה, לא יכניסו אותי בגלל הברגים האלו. פה מעבירים פלטינות, שם לא מעבירים. אם זה מצפצף, מצפצף. אמר להם אותה, אמרה אותה נשמה, אני נמצא עכשיו שבוע. ביקשתי רשות לרדת פה לבית דין של מטה, ולספר כדי שאנשים יבינו מה המשמעות. זה נכתב בפנקס הקהילה במעמד כל אנשי העיר, על העניין הזה של אותה הנשמה. כי האדם עץ השדה. לכן הדבר הזה הוא מאוד חשוב. יש לנו הרבה מסרים בט"ו בשבט. שאלנו למה אנחנו עושים את זה בחורף ולא בקיץ, כי עכשיו זה הזמן של השורשים. עכשיו זה השקעה, אנחנו ההורים שמשקיעים בדור ההמשך, הסבים, ההורים, זה הדבר החשוב. ודבר שני למדנו, רק מהתבוננות חוזרים בתשובה. מי שלא מתבונן בנפלאות שהשם עושה, אפילו על תפוס, אתה לוקח, אתה מסתכל, אתה אומר, מי תכנן אותו? מי הכין לי אותו? מי ידע שאני אקבל אותו בקבוקונים, סקיקונים? הדבר הזה עם מצטעים בפנים. כשאתה מתבונן, אתה מתחבר לבורא עולם, אז ברכה הופכת להיות ברכה. והדבר הנוסף, שאיך משתנים בחיים רק מדברים קטנים. כמו עץ, משקיעים, משקיעים, משקיעים. סיפרתי לכם על הבמבוק, על העץ במבוק. זה משהו שאתם חייבים לדעת אותו. היה איזה סיני אחד שהיה לו שכן אמריקאי. סיפור אמיתי. האמריקאי רואה כל בוקר את הסיני. ניגש לחצר, היה להם איזה חלקת אדמה. היה שם איזה משהו עם איזה משפך של הסינים כזה, שגם המים נשפחים בנחת. ושופך מים, לא, עושה בוץ. חוזר הביתה כל יום שש בבוקר. עובר חודש, חודשיים, שלושה חודשים, חצי שנה. הסיני כל בוקר יוצא, משקה את הבוץ, חוזר לבית. האמריקאי כבר רצה מדעתו. מה הסיני הזה עושה? אחרי שנה, ניגש לסיני. אומר לו, סיני, סיני, מה אתה שם שם פה בוץ? לא יצא לך כלום. אמר לו, סבלנות, אל תדאג, סבלנות. שנתיים, שלוש שנים, ארבע שנים, חמש שנים, שש בבוקר הסיני יורד, משקה את החתיכת חלקת אדמה עם הבוץ. האמריקאי בתוך הוא משוגע. יום אחד האמריקאי טס לארצות הברית, איזה שבועיים שלושה. חזר אחרי שלושה שבועות, קיבל הלם. בחלקת האדמה הזו צמח עץ גבוה, ענק, עץ במבוק. עץ במבוק. מאיפה העץ הזה? מאיפה הבאת אותו? אומר לו הסיני, הבמבוק משקים אותו חמש שנים. אחרי חמש שנים, בשבועיים שלושה, הוא מטפס ונהיה עץ במבוק, הוא עץ חזק מאוד. הוא נהיה עץ חזק בגובה שהוא גובה עצום. יש הרבה פעמים שאתה משקה ומשקה ומשקה, וזה לא הולך לריק. זה נספג, כי האדם עץ השדה. פתאום זה יכול להשתנות, פתאום בן אדם יכול שתהיה לו הערה. לכן הדבר הזה הוא דבר חשוב. דבר נוסף, אמרנו כמה חשוב האדם עץ השדה לא לפגוע.
בעץ פגעת, נשאר בפנים חור. אדם פגעת, גם אם פייסת, אתה יכול להשאיר את החור בפנים. חשוב מאוד לדעת, ובעיקר בעניין השלום בית, לגלות עודף רגישות וכבוד אחד לשני. זה עבודת המידות. נכון? בשביל זה הגענו לעולם. אז זה למעשה ט"ו בשבט, ברובד היותר פנימי מהפירות היבשים. עכשיו, נאכל פירות, זה גם חשוב, זה גם חלק מהעניין. כמובן להשגיח מכל היבשים האלו, להשגיח מחרקים ומכל מיני כאלו שמייבשים, יכולים להגיע עוד כמה חברים נחמדים, לפתוח, להסתכל, לא לבלוע ולהכניס את הפה, ואם יש איזשהו משהו, עדיף, עדיף אפילו שלא לגעת. אבל שנזכה באמת... לגבי התאנים, אני אומר ככה, לגבי התאנים, הרבה לא נוגעים בתאנים, הסיבה לכך, כי התולעים הם בצבע של הגרעין. והתאנה היא מתוקה, אז גם התולעים שם נמצאים בפנים. מה שכן, יש הרבה שנמנעים בכלל, סתמים את זה על השולחן כי זה משיבת המינים וזה יפה שזה יהיה, אבל לא, לא אוכלים את זה כי קשה מאוד לבדוק את זה. אם כי אני רוצה לציין שהרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, היה פותח את התאנה, היה מסתכל, רואה שאין שם תולעת, הוא כנראה היה גם יודע לזהות מה ההבדל בין גרעין לבין תולעת, ואם הוא היה רואה שזה נקי, הוא היה אוכל. זאת אומרת, זה לא נבלה או טרפה חלילה, הבעיה היא שאנחנו נמנעים כי אנחנו לא כל כך יודעים טוב לבדוק. אבל מי שיודע ומקבל סחורה טובה ויודע לפתוח ולהסתכל והוא מכיר ומזהה בין תולעת לבין גרעין, אז, וזה נקי, אז אין בעיה, תאכל, שיהיה לה בריאות. אבל מי שלא מכיר כל כך עדיף להימנע. כי לפעמים... מה? האננס, כי הימית שהיא יבש. האננס יבש יכול להיות, אני לא יודע. צריך להתעדכן בפירות היבשים, חלק יש בהם רמת נגיעות וחלק לא, לשים לב. אם זה בסדר, אז בסדר, אבל אם יש בזה בעיה, עדיף להימנע. מה שמסתפקים, המלצה שלי, שימו בצד או על השולחן שיראו את זה פרי יפה מארץ ישראל, אבל עדיף לא לגעת בזה. טוב, אנחנו מסיימים בחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון ובהלכה. תמיד אנחנו מסיימים עם הלכה וחידוש. אז ככה, חידוש מתוך הספר זרע שמשון. דיברנו כמה וכמה פעמים שהספר זרע שמשון זה ספר שחיבר אותו מקובל לפני 250 שנה. קראו לו רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל. הוא החי באיטליה, ואנחנו מקדישים את החידוש הזה לעילוי נשמתו, והוא כתב שמי שילמד בספר שלו, הוא מבטיח לו, הבטחה, שיהיה לו בריאות, עושר, כבוד, יזכה לראות בנים ובני בנים, עושר בעין ועושר באלף. אין הרבה ספרים עם הבטחות מהסוג הזה. הסיבה לכך שהוא הבטיח את ההבטחה הזו, כי הוא כתב שהיה לו איזה בן שנפטר, ולא היה אפילו מי שיגיד אחריו קדיש. אז הוא כתב, בזקנותו, בגיל 70, הוא כתב ספר חידושים על התורה, והוא ביקש שילמדו בזה, כדי שזה יהיה לו לעילוי נשמת. הוא אומר, אם אתה תעשה לעילוי נשמתי, אז אני גם אדאג במה שמעניין אתכם. בריאות, עושר, נחת, זה מעניין בעולם הזה. אותי מעניין הלימוד תורה לעולם הבא. אז בואו נעשה דיל, אתם תדאגו לי ואני מלא משאלות לבכם לטובה. הרבה אנשים שלמדו, עשו קביעות בספר הזה, זכו לראות ישועות לא רגילות בעניין הזה. חלק מהם משתתפים גם כן פה איתנו בשיעור. ובאופן אישי שמעתי הרבה מאוד סיפורים נפלאים ומיוחדים מאנשים שקיבלו על עצמם ללמוד וזכו לראות ישועות. אז אנחנו נגיד חידוש קטן, את החידוש הזה אנחנו מקדישים אותו להצלחת כל המשתתפים כולם בעזרת השם, שזכותו של המחבר יהיה מליץ יושר בשמיים. אומר הזרע שמשון, כתוב שמשה רבנו אמר לפרעה, כחצות הלילה אלוקים יוצא בתוך מצרים והוא יהרוג את כל הבכורות. בתורה כתוב, בחצות הלילה. אלוקים אמר, בדיוק בחצות אני מכה את הבכורות. משה רבנו אמר, כחצות, כאילו דקה לפני, דקה אחרי, לא דייק. והשאלה היא, למה משה רבנו שינה מדיבור הבורא? אם בורא עולם אמר חצות 12:00 תהיה מכת בכורות, למה אתה אומר בערך בחצות תהיה מכת בכורות? אז רש"י אומר את התשובה, כיוון שהחרטומים של המצרים יכול להיות שלא ידייקו, אלוקים יגיע בזמן, אבל הם, השעון שלהם לא יהיה מכוון, ואז הם יגידו, זה לא בדיוק, הנה המכה לא הייתה בדיוק בחצות, קצת לפני, ומשה שקרן. ככה הם יגידו. שואל הזרע שמשון שאלה פשוטה. קודם כל, הרי תכלס המכה הייתה.
שקרן אומרים למי שאמר ולא קרה, אבל מי שזה קרה וזה קורה בלילה וזה קורה בערך בזמן, אי אפשר להגיד שקרן על אי דיוק של כמה דקות, אתה מקסימום תגיד, השעון שלי לא היה מכוון. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אומר, באמת משה רבנו עושה חשבון של מה יגידו? הנביא שהוא מקבל נבואה זה צריך למצוא חן בעיני מישהו? זה מה שאמרו לך להגיד, זה מה שתגיד, שאלה יפה. עונה הזרע שמשון תשובה יפה מאוד. הוא אומר, תדעו לכם שמכת בכורות כל הקטע היה חצות הלילה. לא רק המכה, התזמון, הזמן, זה היה גם כן חלק ממרכיב המכה. מדוע? פה הוא מגלה סוד מאוד מעניין. יש את שבעת כוכבי הלכת שמשפיעים, כוכב חמה, נוגה, צדק, שבתאי, מאדים. כל כוכב משפיע שעה, שעה. שבעת כוכבי הלכת, כמה שעות יש לנו ביממה? 24, זאת אומרת 3.5 סבבים. כל שעה, כל 7 שעות, סבב חדש של הכוכבים. הוא עשה חשבון מתי יצאו בני ישראל ממצרים, ובאיזה זמן היה מכת בכורות. הוא מביא לזה מקורות, אני לא רוצה להרחיב. הזמן שהם יצאו זה היה ככה. שעה לפני חצות, כוכב צדק. שעה אחרי חצות, כוכב מאדים. אמרו המצרים, המצרים ניסו להוציא את העוקץ. המצרים אמרו, תשמע, אם זה יקרה קצת לפני חצות, זה לא פלא שהיהודים ניצלו, כי כוכב צדק עושה צדק. אז בסדר, היה ליהודים מזל טוב, זה לא אלוקים. זה מזל טוב, כוכב צדק. למה אנחנו חטפנו? נה, באמת, זה לא צדק. לא יודע למה אנחנו חטפנו. אבל היהודים זה לא כזה נס. ואם המכה הייתה מתרחשת אחרי חצות בכוכב מאדים, אז המצרים היו אומרים, המזל היה גרוע, בגלל זה קיבלנו את המכת בכורות הזו. זה לא אלוקים. מזל מאדים זה מזל בעייתי, לא מהיום. אז קרה לנו איזה פנצ'ר במזל הגרוע הזה. בא אלוקים ואומר, תשמעו טוב, זה יקרה בדיוק בחצות. לא רגע לפני בכוכב צדק, ולא רגע אחרי בכוכב מאדים. בזמן שזה יוצא וזה נכנס, אני עובר בתוך מצרים. זאת אומרת, המכה זה רק אלוקים. אין מזלות ואין שום דבר. אני משדד את כל מערכות הטבע. לכן החרטומים ניסו להוציא למשה רבנו את העוקץ. הם רצו שיהיה קצת לפני או קצת אחרי, כי תמיד יהיה תירוצים להשפיע על המזל. ברו עולם אמר, זה יקרה בדיוק בנקודת חצות. מזה למדנו יסוד מאוד מעניין. שהקדוש ברוך הוא זה שמניק את העולם. ולא לקלוט את הדברים במזל רע או במזל, לדעת שבורא עולם יכול לתת לנו שפע של ברכה והצלחה, באיזה כוח? בכוח התפילה. שיהודי מתפלל, התפילה יכולה לשנות אפילו מזל גרוע. ישראל מעל המזל, התפילה יכולה לשנות את הדבר הזה. יהי רצון שהזכות של החידוש הזה תעמוד בעזרת השם לכולנו לשפע של מזל טוב והרבה ברכה. אנחנו נסיים במילה אחת, בבקשה. לא, אין זמן שקוראים אותו. זה ספר חידושים על פרשת שבוע, ומתי שיש זמן פנוי. איך? 10 דקות. כן, גם 10 דקות, גם רבע שעה. זמן קבוע שקובעים, לומדים לעילוי נשמה, זה דבר שהוא גדול מאוד. עוד עניין, מה יכול לעזור לי להבין את המילים שלך? טוב, בנוגע להבנת הספר, באמת זה קצת קשה, אנחנו עובדים על זה כרגע, להוציא איזה משהו של ביאור, אבל זה ייקח כמה חודשים. שיהיה יותר מבואר, כן, אני יודע, זה נקודה בעייתית עם ההבנה קצת שלה, הדברים שם לפעמים קצת עמוקים. משתדלים כרגע לעבוד על משהו שייתן יותר פרשנות בהירה יותר. טוב, אנחנו נרד לנקודת הסיום. חג האילנות זה חג שמביא בתוכו גם כן את ענייני הפירות, מה שמביא אותנו למצוות התלויות בארץ. יש לנו מצוות שמיוחדות לארץ ישראל. בורא עולם אומר שאנחנו בחוץ לארץ אפשר לאכול, הכל בסדר, אבל כשבאים לפה לארץ ישראל, צריך לעשות תרומות ומעשרות. זאת אומרת, שהפרי, אני כותף אותו מהעץ ומביא אותו הביתה, הפרי הזה הוא לא כשר. הוא כמו, זה לא כמו, אלא זה נקרא הגדרה של טבל. טבל זה אומר כרגע הפרי הזה לא כשר. אומר האלוקים, לפני שאתה מתחיל לאכול, זה הפירות שלי, אל תשכח. אתה שמת באדמה, הרסת את העסק. אני גידלתי. אין לי בעיה, אתה יכול לאכול. רגע לפני, אני מבקש שתפריש תרומה לכהן, מעשר ללוי, ועוד מעשר לעני, או מה שנקרא מעשר שני. המעשרות הללו, כן, זה מע"מ, מס הכנסה, ביטוח לאומי, כמו שהיום אתה מרוויח, אומרים לך טוב, אז בוא תחתוך, תיתן משהו איזה, אותו דבר אומר האלוקים, יש לי את הכהן, תן לו, יש לי גם את הלוי, תביא לו,
יש גם כן עניים, אל תשכח אותם. תיתן, אז אם אדם לדוגמה היה לו 100 קילו סחורה, אז אומרים לו, לכהן אפשר לתת מה שנותנים, ללוי עשירית זה 10 קילו, מה-90 שנותר תיתן עוד 9 קילו, בערך 18%. נכון? מוכר? 17-18% זה מוכר? אומר אלוקים, אתם לא נותנים פה, תתנו פה, הכל בסדר. הקיצר, זה הרעיון שמסתתר מאחורי עניין המעשות. בימינו, אגב, המעשר זה דבר קדוש. בימינו, מכיוון שאין לנו כהנים בקדושתם, הכוונה היא שאפר פרה אדומה שמתאר את כולם, ואותו דבר גם את הלווים, אנחנו מפרישים, אבל זה נקרא הפרשת טמאה. אז באמת צריך לתת חלק, אבל את החלק הזה אנחנו לא נותנים אותו לא לכהן ולא ללוי, אלא שמים אותו בתוך שקית, קושרים ושמים את זה באשפה, בכבוד, כן? לא זורקים את זה מבוזה, שמים את זה באשפה בכבוד. אז בדרך כלל מי שקונה ברשתות מסודרות, כבר מאסרים שם את הסחורה בדרך כלל. אבל הרבה פעמים אתה מביא סחורה מהבית או מהשדה, מכניס את זה הביתה, צריך להקפיד על תרומות ומעשרות. בסידורים יש את נוסח הברכה של תרומות ומעשרות, וחשוב מאוד להקפיד על זה. אם אוכלים בלי תרומות ומעשרות, גם אם ברכת, אז כביכול זה עבירה, כי זה טבל, זה לא דבר שמותר לאכול אותו. אז שמגיע הסחורה, לוקחים קצת מהתפוז, חותכים חלק, שמים אותו בצלחת, כמה חלקים מכל הזנים שנמצאים, פותחים בסידור, יש סדר הפרשת תרומות ומעשרות, זה מאוד מאוד חשוב, קוראים את הנוסח, צריך גם שיהיה מטבע, שעליו כביכול שמים זה חלק ששייך למעשר שני, יש שם הוראות מפורטות מאוד בסידור, לברך שם את הברכה ולהגיד את הנוסח, לאחר מכן לוקחים את אותו חלק שחתכת, שמים אותו בתוך שקית, לא צריך לתת אותו לאף אחד, שמים אותו באשפה, בכבוד, בצורה מכובדת, שמים את זה באשפה, וזה למעשה בעזרת השם, שבמהרה בימינו, הקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית המקדש, ויהיה אפר פרה אדומה, ואז נוכל ממש לתת את זה לכהנים וללווים, לקיים את המצווה הזו מתוך שמחה, מתוך קדושה וטהרה. אני אספר לכם רק סיפור קטן, לפני השם, בבקשה, שאלה. בנוגע למטבע, צריך שיהיה מטבע של צורה, אז אפשר לחלל את זה על מטבע מסוים של 10 שקלים, משהו כזה, אבל שלא נוגעים בו, שהמטבע הזה נמצא. שמים אותו באיזה מקום בבית, שהוא יהיה מקום, לא בקופת צדקה, לא מעבירים אותו, שמים אותו במקום בבית, זה המטבע שמחללים עליו. בבקשה? מה קורה שהמוכר בשוק אומר הכל מאוסר? לא יודע. את האמת היא, אני אגיד לך, בכל מה שקשור לעניינים מסחרים, זה לא כזה מסובך, אז תעשי בלי ברכה. אפשר לאסר בבית, אז בלי ברכה. אם את מסתפקת, אולי הוא אומר אמת, אולי לא, אז לא מברכים, רק אומרים את הנוסח בלי הברכה. אני אסיים בסיפור נחמד שקרה לי. אפשר לחלל עליו הרבה פעמים, כי זה פרוטה. מתוך 10 זה פרוטה, אז יכול להיות 100-200 הפרשות, יכול להיות שיעור די הרבה, לכן נותנים מטבע מסוים בעל ערך, מטבע מסוים בעל ערך. אני אסיים בסיפור נחמד, הייתי פעם בשבת באיזה מקום, עשו סעודה שלישית, ואחד האנשים הביא אבטיח, זה היה בעונה, הביא אבטיח. עכשיו אני תמיד כשמישהו שם ירק חדש על השולחן, אני שואל אותו אם הוא יסר את הירק הזה, כל אחד שם, יסר את? הוא אומר לי, לא, זה בסדר. זה הבאתי אותו ישר מהשדה. הוא עצר עם הרכב באיזה, ליד איזה שדה, הרים אבטיח, הביא אותו לפה. כאילו, במילים אחרות זה בטוח לא מאוסר, כן? זה לא, הוא הצהיר שזה לא מאוסר. אמרתי לו, צריך לאסר את זה. אז הוא אומר לי, טוב, מה הבעיה? בוא נעשה עכשיו מעשרות. אמרתי לו, עכשיו מה זה? שבת. בשבת לא עושים מעשרות. את כל התיקונים האלו תעשה ביום שישי. שבת זה יום שנחים, לא יום שעושים תיקונים. אמרתי לו, אין מה לעשות. עכשיו בשבת אי אפשר לעשות מעשר. ואתה אמרת שהבאת את זה מהשדה לבית. זאת אומרת, לא עברת, לא יסרת את זה. אז זה צריך מעשרות, ואי אפשר לעשר כי זה יום השבת. אמרתי לו, תיקח את האבטיח, תוריד אותו מהשולחן. הוא כל כך התאכזב, הוא אומר, מה, אבל אני הבאתי את האבטיח לכבוד הסעודה. אמרתי לו, הכבוד של האלוקים, עכשיו שלא יאכלו את זה. אם אתה רוצה לכבד את האלוקים, אומר האלוקים, עכשיו תוריד אותו מהשולחן, כדי שחלילה לא ייקשנו בעניינים של טבע. לכן, למדנו מפה שני דברים. דבר ראשון, תרומות ומעשרות, זה דבר שצריך לעשות אותו וראוי. ואם אתה מסתפק אם כן עשו מעשר או לא עשו, אז לא קריטי, תחתוך ואל תברך.
תעשה את זה בלי ברכה. אז תפריש, תגיד את נוסח ההפרשה בלי לברך שם השם, זה גם בסדר. אם אתה בוודאות יודע, כמו שהבאת מהשדה, הבאת הביתה, שב-100% זה חייב במעשרות, אז צריך לברך את הברכה של ברכת התרומות ומעשרות, ודבר נוסף, לא עושים את זה בשבת. מארגנים את זה ביום שישי, כל ימות השבוע מותר, בשבת אם שכחנו, אז זה יהיה בעזרת השם למוצאי שבת. בשבת עצמה לא משתמשים עם הפירות והירקות. אז מה שנותר לי לאחל, שבעזרת השם, הט"ו בשבט הקרוב, שאנחנו נשאר מסביב שולחנות ארוכים, נתחבר לט"ו בשבט הזה, גם לחג עצמו, להודות על הפירות הנפלאים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, וגם להודות על הנשמה, כי האדם עץ השדה. תודה רבה לכולם על ההקשבה.